בסדר. רק רגע נפתח את הדף אצלי. שלום עליכם. רבי אסור, פחדתי, אולי לא קיבלת את ההודעת ביטול. קיזוז. חצת אותנו, לוויה. חבורה, זה היה מאמריקה, אז הזמנים... הבנתי משהו כזה שכנראה ארונו בא. כן, אז היה אי הבנה עם הזמנים בהתחלה, אבל ברוך השם... טוב. רוצה ברשותכם לעסוק פה במדרש שקשור לדברים שעסקנו בהם בשיעורים הקודמים, ויצא מקרה, זאת אומרת שהשיעור של אלי מתכתב עם מי שהיה בשיעור של אלי, אני לא יודע, אתה היית. מתכתב עם המדרש הזה. נתחיל דווקא עם המדרש ההוא מינה, שלא מופיע בפניכם, אני אקריא אותו כדי לרענן את זיכרוננו לגביו. יש עוד דפי מקורות, אז תביאו לאחר ותראו. נתחיל עם המדרש שלמדנו אותו כמה פעמים, הוא לא מופיע לפניכם, רק כדי להכניס אותנו לשטף המחשבה. כן, אז המדרש על האומינה, מדרש מפורסם, אני אקריא אותו ואחר כך נעבור למדרש שלפנינו. ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. ישראל הקדימו נעשה לנשמע. האומינה, כן, אמרנו זה האומינה, עכשיו אתם תראו למה באמת צריך לקרוא לזה האומינה, ולא בדפוסים זה הצדוקי. אבל בכתבי יד זה האומינה. מינה זה נוצרי, נצרות הקדומה. האומינה, דחזיה לרבה דקה מעין בשמעתה, שהוא ראה את רבה, מעיין בשמעתה, מעיין בשמועה. פשט הדברים שמועה זה שמועת תנאים. שמועת חכמים. שמועת חכמים. שמועת חכמים. צודק, זה לא דווקא תנאים. ויתווה אצבעת הדידי, והוא יושב תוך כדי שהוא מעיין בשמועת חכמים, הוא יושב על האצבע שלו. תותי קרא וכמה אצבעו וכמה בען הצבעת דמה. האצבע שלו התעקמה ונוצר שטף דם ויצא מהאצבע שלו דם. ככה הוא רואה אותו. זאת אומרת, הוא רואה אותו יושב עקום ועם דם שוטט מהאצבע, ככה הוא רואה אותו אמין את רבה. אמר לי, אמין לרבה, אמה פזיזה דקדמיתו פומייכו לאודנייכו, הקטה בפחזותייכו קיימיתו. זאת אומרת, אתם עם פזיז שהקדמתם את הפה שלכם לאוזניים שלכם. הקטה עדיין בפחזותייכו קיימיתו. זאת אומרת, עדיין עומדים בפחז, בחוסר האחריות, בחוסר המתינות. ישר, כן, מי רוצה להתנדב, ישר הרמתם את היד. ברישא איבא ילכו למשמע אם מציתו קבליתו, ואילה לא קבליתו. זאת אומרת, הייתם צריכים בהתחלה לשמוע, ולבדוק האם אתם באמת במה שאתם מקבלים, ואם לא, ואם זה לא נשמע לכם, לא הייתם מקבלים.
אמר לו רבא, אנן דסגינן בשלמותה, כתיב בן, תומת ישרים תנחם. אנחנו שהולכים בשלמות, כתוב בנו תומת ישרים תנחם. הנך, אינשי, הנך, כלומר אתם, אינשי דסגן בעלילותה, אתם שהולכים בעלילות, כתיב בו וסלף בוגדים ישדם. זה הסיפור שעיינו בו. המפגש בין רבא ורבא, הדמות התלמודית של רבא זה הוויות אביי ורבא. זאת אומרת, כשהרבא מעיין בשמטה, הוא מעיין בסוגיית, כן, קירה, גרופה וכתומה. וזה הוא מעיין. זה העיון שמשתלט על ראשו. הוויות אביי ורבא דבר קטן. המין לא מבין. ועסקנו רבות מה הוא לא מבין, ומה היחס בין אמירת נעשה לנשמע לאותה תמונה של רבא יושב לעצמו על האצבע והאצבע שותתת דם. מה הקשר בין זה לבין אמירת נעשה ונשמע? ומה הכוונה אתם בטיפשותכם, כן, אמרתם, הקדמתם, בבזיזותכם הקדמתם את הפה, אמרתם נעשה לנשמע, כן, למובן, עדיין אתם עומדים בטיפשותכם, בפזיזותכם, בפחזותכם, והנה אתה מוכיח את זה. הסיטואציה של רבא היא לא סיטואציה פזיזה. הסיטואציה של רבא מעיין בשמטה, זאת לא סיטואציה שאנחנו מזהים בה נמהרות. ילד שישר, אני. זאת אומרת, מה היחס בין אותה אמירת אני, כן, ואז גם עסקנו קצת בהבדל בין פזיז לפוחז. פזיז לפוחז. מה ההבדל בין פזיז לפוחז? שלום עליכם, שלום עליכם. כן, כן. אבל... הנה, יש לי עוד אחד פה. לא, אין לי עוד אחד. מה היחס בין פזיז לפוחז? בוא, יוסול, תוציא את הכיסאות האלה, שים אותם פה, שמישהו יוצא. נכון. יש צד שהפזיז ופוחז זה בעצם כפל משמעות. אבל אולי פזיז ופוחז זה לא אותו דבר, אתם עדיין בפחזותכם, הפוחז זה כבר אמירה אתית. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לעיון במילה פוחז, לאן היא לוקחת אותנו, אבל אני אציע פה הצעה, ויוסול אתה אחראי לבדוק אותה. הייתם פזיזים ועכשיו אתם פוחזים. הייתם פזיזים, הקדמתם נעשה ונשמע, ועכשיו אתם פוחזים, זאת אומרת, אתם חצופים. פחז כמים? מה זה פחז כמים? נו? מה? אימפולסיבי. האם זה אימפולסיבי או... אם אתה הולך לפי... מהשילוח, אתה מבין מהמים זה תאווה. לא מהשילוח, פחז כמים. כאילו מה? פשט. נו, מה זה פחז כמים? מחציף, כן. מחציף. עכשיו אתם חצופים. הסיטואציה של רבא שמעיין בשמטה זאת לא סיטואציה פזיזה. זאת סיטואציה של כובד ראש תאומי. אבל רבא הוא חצוף. רבא הוא חצוף כי הסיטואציה הזאת של העיון בשמטה מביאה אותו להתעלם מן המתרחש. מביאה אותו לא לראות את מה שקורה.
לא לראות את ההשלכות האתיות של מה שקורה. ובהקשר ספציפית של הוויכוח עם אותו המין, זה לא לראות את... אדם. מה? את אדם. לא לראות את הדם, את שתי המודוסים של הדמים. את הדם היהודי, והביטו אל אשר דקרו. והביטו אל אשר דקרו. ככה יש נבואה בזכריה, והביטו אל אשר דקרו. נבואה שמצוטטת גם בפאולוס. לא בפאולוס, בלוקאס נראה לי. והביטו אל אשר דקרו. שם זה... אצל מי זה? אולי זה כן אצל פאולוס. שם זה לא והביטו, אלא ואנו הבטנו אל אשר דקרו. זאת אומרת, יש את המשיח שנצלב, יש את הבשורה המשיחית. איך אתם מתעלמים? זה חוצפה ההתעלמות הזאת. אתם חצופים. והתשובה של רבא אמרנו עליה שהיא בעייתית, כי הוא לא אומר לו שום דבר פוזיטיבי. הוא לא אומר לו, אתה טועה. התורה, כן, השמטה הזאת שאני עוסק בה, היא הדבר הכי חשוב בעולם, הכי אתי. הוא אומר, תומת ישרים תנחם, אתם הולכים בעלילות, וסלף בוגדים יש דם. זאת היא התשובה של רבא, אבל אנחנו לא נעסוק בתשובה הזאת, כי עסקנו בה כבר. והבאתי פה מדרש אחר, שאני רוצה לעסוק בו. שהמפגש בין רבא לאותו המין עומד ברקע. החוצפה של רבא. החוצפה הזאת. יש פה מדרש שהוא מובא רק בתנחומה ובפסיקתא שלו, שני מדרשים בעצם הם שני בני דודים, הפסיקתא והתנחומה. כן, יש משפחות של מדרשים, זאת אומרת, יש מדרשים שמאוד, עד שבמחקר מתלבטים מי העתיק ממי, זאת אומרת, האם הפסיקתא הוא המדרש הקדום יותר, והתנחומה הרחיב עליו, או בדיוק הפוך, לא משנה עכשיו, אבל כן חשוב לומר שזה מדרש שחוזר כמה פעמים בתנחומה ובפסיקתא, כאילו חוזר פעמיים בתנחומה ועוד פעם אחת בפסיקתא, ולא, אין רמזים שלו במדרשים, במדרש רבא או ילקוט שמעוני, אין רמזים שלו, אבל הוא מדרש מטריד מאוד. ויכול להיות שנלך איתו שורה, זאת אומרת, כי הוא מדרש יפהפה, זאת אומרת, העומס התיאולוגי שיש בו הוא מדהים. אז בואו נתחיל. עם תנחומה כי תישא למדלת. ויאמר השם אל משה, כתוב לך את הדברים האלה, זה שאמר הכתוב, אכתוב לו רובי תורתי, כמו זר נחשבו. אמר רבי יהודה בר שלום, כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה, כתוב לך, ביקש משה שתהיה המשנה בכתב. ולפי שצפה הקדוש ברוך הוא שאומות העולם עתידים לתרגם את התורה, ולהיות קוראים ביוונית, והם אומרים, אנו ישראל. ועד עכשיו המאזניים מאוין. מה זה מאוין? שהמאזניים הם מייצרות מאוין. זאת אומרת שהמאזניים הם שקולות. עכשיו, כן, זה עד עכשיו המאזניים מאוין. זה ביטוי יפה. בהתחלה לא הבנתי מה זה. לא הבנתי מה זה הביטוי הזה, עד שראיתי את הגרסה בפסיקתא, ואתם תראו שהגרסה בפסיקתא היא לפתע מסבירה מה חסר פה בגרסה בתנחומה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לאומות, אתם אומרים שאתם בניי? איני יודע. אלא מי שמסתורין שלי אצלו הם בניי.
ואיזו היא? כלומר, המסתורים? זו המשנה שניתנה על פה והכל ממך לדרוש. זה... יוסול, אתה הכרת את זה? נכון? זו דרשה מדהימה. לא מופיע בשום מקום במדרשים הקלאסיים? לא, רק בפסיקתא ובתנחומא. עכשיו זה ויכוח יהודו-נוצרי. זה טקסט מדהים. גם הביטוי מסתורין, שהוא ביטוי מהמילה היוונית, מיסטוריום, כן? שבנוצרות יש לו משמעות. סקרמנט ביוונית זה מיסטוריום. הסקרמנט, הטקס הקדוש, ביוונית, הוא קוראים לזה מיסטוריום. זאת אומרת, המדרש בוויכוח יהודו-נוצרי משתמש במילה הקדושה, זאת אומרת, משתמש במילה הנוצרית, מיסטוריום, שכן, הסקרמנט זה בעצם אותם דברים שקדושים, כמו וידוי, אכילת לחם הקודש, כמעט אמרתי וידוי דברים לפני תלמיד חכם, אבל החתונה, המיסה, הטבילה, משיכה בשמן, זאת אומרת, יש, לא זוכר אם יש 7 או 9 סקרמנטים, שהם הסקרמנטים המקודשים, שקוראים להם מיסטוריום. למה קוראים להם מיסטוריום? בלשון היוונית, מיסטורין. זאת אומרת, המילה מיסטורין ביוונית היא מיסטורין. כי אלה סקרמנטים שהם היסטוריים, כי הם ההתגשמות של ישו בבשר. זאת אומרת, הם המסתורין של ההתגשמות, הם עוקבים אחר המסתורין של ההתגשמות המסתורית של האל בבשר. שזה משהו מסתורי, שאל הופך להיות בשר. שכל כן, הבשורה הנוצרית היא בסיס סביב הרגע המסתורי הזה. הרגע, כן, שאין לו הסבר. כן, המסתורין פה זה לא רק נסתר במובן של מה שנמצא מתחת, אלא שהוא מהלך אימים על החשיבה, כן, ה-common sense, זאת אומרת, זה המסתורין. וכן, אז אנחנו קוראים את המשנה, שאומות העולם, הקדוש ברוך הוא, בא משה רבנו ואומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה שגם המשנה תינתן כתובה. והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, כי עתידים, אני יודע שעתידים אומות העולם לתרגם את התורה ליוונית, ואז הם אומרים, אנו ישראל, כן? אנו ישראל שברוח, זה ממש ויכוח עם פאולוס, 1 לאחת, ואז אמר להם הקדוש ברוך הוא לאומות, אתם אומרים שאתם בניי, איני יודע, אלא מי שהמסתורין שלי אצלו, הם בניי, ואיזו היא? זו המשנה שניתנה על פה והכל ממך לדרוש. המשנה היא מסתורים, המשנה היא טקסט מסתורי, תחשבו על זה, אם הקדוש ברוך הוא היה אומר מה? ספר יצירה, אצלך ביד, הארי, זה שהארי נמצא אצלו, הרמב"ן, מורה נבוכים, לא יודע מה, המשנה, ממתי קוראים את שמה בערבית? זה הטקסט המסתורי? המניח את הכד ברשות הרבים ובא אחר ונתקל בה. זה טקסט שאתה מכיל עליו את הקטגוריה מסתורין, זה אמירה מופרכת, כאילו אמירה, אנחנו לא יודעים איך להקל אותה, היא אמירה אפילו אולי חצופה. זה חוצפה לקחת טקסט כמו המשנה ולדבר עליו כטקסט מסתורי, שהוא מתכתב, עוד פעם, מסתורי שהוא מתכתב עם אותה הילה מיסטית של התגשמות האל בבשר, שזה באמת רגע, כן, לא בא עכשיו לומר
אם הוא נכון או לא נכון, אבל תחשמו על המטען, אתה תהיה רבן גמליאל. תחשבו, כן, על העוצמה של הדיון, שהמסתורין הוא ההתגשמות של האל בבשר, בלחם הקודש, אני שותה את היין, כן, והמשנה היא טקסט מסתורי. רק זה מעורר, לכן גם בדרשנות, כשזה מצוטט, כשהמדרש הזה מצוטט, ישר הולכים לדרך הקלה, שבעצם לא מדברים פה על המשנה, אלא על מה? תורה שבעל פה. תורה שבעל פה. אבל זה לא נכון, כי כל הטקסט עוסק במה? זאת אומרת, המדרש עוסק במה? בדבר הזה שקוראים לו משנה. יש גם משהו מופרך במשנה שזה מה שמתרגם את התורה. זה לא מתרגם. לא, זה התגשמות. יש תורה, וההתגשמות שלה זה... לא, אז אתה עכשיו רוצה לענות. אבל אולי אני אעזור מכיוון אחר. אנחנו כן יודעים, זה כבר, שמשל בצפת, של הארי, של רבי יוסף קארו, לפתע יש מעמד למשנה. המשנה זוכה, כן, לעדנה, ואז הדפוסים הראשונים של המשנה, אחרי שנים שהיא לא בכלל עוסקים בה כטקסט לעצמו, כטקסט שהוא מופרד מהגמרא, זה בצפת, המיסטית. ומי מתגלה לרבי יוסף קארו? המשנה מתגלה לרבי יוסף קארו. זה משהו שהוא, אנחנו צריכים להבין, זה רגע. זאת אומרת, צפת זה רגע שיכול אולי לעזור לנו להבין מה המסתורין במשנה. כן, התלמוד לא יכול להתגלות לאף אחד, אין לו, הוא גם לא חיבור, התלמוד הוא לא חיבור. משנה היא חיבור. תלמוד הוא לא חיבור, הוא משהו אחר, הוא משהו מעל הטבע, התלמוד. המשנה היא חיבור. יש מי שיצר אותה, רבי יהודה הנשיא. אבל אני עדיין נשאר עם השאלה, זאת אומרת, מה זה מי שמסתורין שלי אצלו? אבל לפני כן, כדי לעזור לנו לפלס דרך כדי לעזור לנו לפלס דרך בדרשה הזאת. שימו לב למקבילה שלה בפסיקתא. אנחנו אחר כך נקרא אבל באמצע שלה כתוב, אמר רבי יהודה בר רבי שלום, ביקש משה שתהיה המשנה בכתב. וצפה הקדוש ברוך הוא שהאומות עתידים לתרגם את התורה ולהיות קוראים ביוונית. ואומרים, אין הם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה, כאילו, אז עכשיו יש את הדו-שיח בין משה לקדוש ברוך הוא, משה, עתידים האומות להיות אומרים, אנו הם ישראל, אנו הם בניו של מקום. וישראל אומרים, אנו הם בניו של מקום, ועכשיו המאזניים מאוין. אמר הקדוש ברוך הוא לאומות, מה אתם אומרים שאתם בניי? איני יודע, אלא מי שמסתורים שלי בידו. הוא בני. אמרו לו, ומה הם המסתירין שלך? אמר להם, זו המשנה. והכל לאח לדרוש. אני לא יודע עדיין. לא, מידות שהתורה נדרשת בהם. ככה אתה מבין, ואת הכל לאח לדרוש, והכל ממך לדרוש. יכול להיות, ואני, לכן, המתח פה הוא מה אני מתכוון? הדרשנות שבאה ואומרת שבעצם המדרשים האלה הם על תורה שבעל פה, הם בעצם, זה בעצם דרכי המדרש. המדרש. מה בידם של ישראל? המדרש, היכולת לדרוש. מידות שהתורה נדרשת בהן, לא משנה עכשיו. המשנה היא דוגמה, אבל זה בעיה כי המשנה היא הטקסט הכי דל מבחינה דרשנית בספרות התנאית. הוא הטקסט שמנפה מעליו כמה שהוא מסוגל את הדרשנות, הפסוקים, המשנה. לכן פה יש מתח, אבל אני רוצה לפני שניגש במתח הזה, כן, מה זה הלדרוש הזה? יש תוספת בפסיקתא. אומות העולם אומרים אנו ישראל, אנו בניו של מקום,
ומה מופיע כנגדם? וישראל אומרים, אנו הם בניו של מקום. ועכשיו המאזניים מאוין, אלה אומרים ואלה אומרים, ואני לא יודע מי המאזניים מאוין, הם שניהם שקולים. מה נשמט בתנחומה? את הטענה של ישראל. זאת אומרת, הדין ודברים בתנחומה זה בין אומות העולם לקדוש ברוך הוא. אומות העולם באים אל הקדוש ברוך הוא בתנחום, עוברים אנו ישראל. והקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יודע, אבל בוא נראה למי יש את המסתורין שלי. זה אצלהם, זה לא אתם. מה בעצם התנחומה לא מוכן לקבל? שיש דיאלוג. ישראל לא עונים לאומות העולם, שאומרים לנו ישראל. זה דין ודברים בין הקדוש ברוך הוא לאומות העולם. זאת הרגישות של התנחומה. ועדיין נשארנו תמהים. מה זאת אומרת המאזניים שקולות? ועדיין המאזניים מאוין? מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא לרגע אומר, אני לא יודע. תחשבו כמה רחוק הולך המדרש. שהקדוש ברוך הוא לא יכול להכריע. ואז מה מכריע? מה מכריע? משהו כביכול צדדי, לא מהותי, שמזכיר לנו דיאלוג אחר בספר בראשית. הקרנה למי החותמת והפתילים. כן? יהודה ותמר. יהודה אומר, הוציאוה ותשרף, ואז היא שואלה, רק רגע, זה אצלי ביד. כלומר, בקריאה הזאת של המדרש, אין משהו מהותי בדבר הזה שקוראים לו משנה, אלא המשנה היא זה סוג של סימן. אני לא יודע מי הבנים שלי, אולי נוצרים הם הבנים שלי. אלה שתרגמו את התורה ליוונית. דווקא הפוך, זה נותן למשנה את כל הקרדיט, זה אומר, זה הקלף הסודי של ישראל. אבל מה יש בו במשנה שהוא הקלף הסודי? כמו בחותמת והפתילים אין שום דבר, רק הנה זה, אתה זוכר? לא, אבל סימן שאין, הוא לא... חותמת זה... אני מסכים. רציתי... לא, להפך, זה החותמת. זה הפתילים, זה משהו לבש. במישור הראשון, אני לא יכול... בוא נשמע את המדרש. זאת אומרת, במישור הראשון, אני באמת לא יודע להחליט, אני לא יכול להחליט. ואז מה? מי שמסתורין שלי בידו. מי שהמסתורין שלי נמצא אצלו. תחשבו באמת, שמישהו אומר לכם את הדבר הזה. מי שהמסתורין שלי נמצא אצלו. הידע הכי אינטימי שלי נמצא אצלו. בוא נראה למי יש את הידע הכי אינטימי שלי. עכשיו אני יכול לקרוא את הדרשה הזאת קריאה אנטי-נוצרית במובן האנטי-מסתורית, אנטי-ריליגיוזיות, אנטי-מיסטית. כן, בוא אני אראה לך נוצרי חביב מה המסתורין שלנו. כן, אתה צריך פה איזה אל, אדם, בשר, כן, אתה צריך איזה בשורה, משהו שכן, סקרמנט מקודש. אני צריך, האלוקים שלי, מה הוא מבקש? הוא מניח את הכד ברשות הרבים. אבל בוא נשמע מה בעצם אלוקים אומר. מה הוא מתלבט בעצם? מה אלוקים מתלבט? הרי מה זה, הם מתרגמים את התורה ליוונית ואומרים, אנו ישראל. ועדיין המאזניים מאוין. זאת אומרת, יש פה רגע של, אולי הם באמת ישראל שברוח? מה גורם להתלבטות שם על אלוקים? יש פה משהו גם חצוף נורא בעצם הדיבור על כאילו העובדה שהם מתרגמים, זה אומר שיש להם ביחס לתורה שבכתב את אותו יחס. כאילו זה נהיה אותו דבר. אנחנו גם יכולים לקרוא. כאילו התורה שבכתב מנופט מכל רובד של הלכה נגיד. מצווה,
של יחס אל המצווה. זה הכל מועתק ללשון של המשנה. רק מה, הם תרגמו ליוונית, אז יש להם את זה. אז יש להם את זה, מקיימים את זה, מה היחס שלהם? אז הם מתרגמים את התורה ליוונית ואומרים, אנו ישראל. מה הכוונה? אני יכול לבוא ולהגיד, מה זה לתרגם את התורה ליוונית? לתרגם את התורה ליוונית בעולם של חז"ל, אני לא קורא פה עכשיו קריאה אנכרוניסטית. לתרגם לאנגלית. שיבינו. לא, אני יכול להבין שתי צורות. אני יכול להבין בשתי צורות. אז לכן, אני אומר, אני יכול להבין בשתי צורות. אחד זה, מה זאת אומרת? תרגם השפה המדוברת. זה לא יוונית, זה ארמית. בשפה החז"לית, כן, לתרגם למרות שאנחנו קרובים לפורים, כל העניין של כתיבת המגילה ביוונית. כתיבה בכלל ביוונית. כתיבה ביוונית, יש לה מעמד של, אבל היוונית היא גם נשאית של המטען, של חוכמת יוון. מה זה לתרגם את התורה ליוונית? היא יכולה, שכל מה שיש בפנים יכול להתרגם על ידי מושגים. אז אני יכול לבוא ולומר שבעצם, לתרגם את התורה ליוונית משמע פילוסופיה, אני מסוגל לתרגם את כל התורה למונחים פילוסופיים, לעשות מורה נבוכים וכך הלאה. זה לא הוויכוח היהודו-נוצרי. אבל אלגוריה, כן. אלגוריה. זה ויכוח כי זה אומר שכל מה שיש בתורה, אני יכול להעתיק אותו הכל לתחום הרוח. אם אני אומר שיש משהו בתורה שהוא לא ניתן למטאבוליזציה לרוח, שיש שארית גופנית. אז אתה בעצם אומר שאת התורה, וזה מה שאתה התכוונת לאלגוריה, התורה, את הפסוקים, אני יכול לעשות אלגוריה לחיי ישו, בהקשר הנוצרי. גם הם עשו את זה. גם על המצווה. זאת אומרת, אני יכול לעשות קריאה אלגורית של הכל. אני יכול לקרוא את זה. הנה, גם אנחנו קוראים, גם אנחנו. ועדיין, הקושיה הגדולה פה במדרש, זה שהדיין לא יודע. ההוא שהיה אמור לתת להם ביתה ולהגיד, נראה לכם אתם בניי, אלא ההוא שנדרש לאיזשהו הקרנה, למי החותמת והפתילים והמטה הזה. זאת אומרת, אם לא היה להם את החותמת והפתילים האלה, אני לא הייתי יכול להכריע. אולי כי התרגום עולה על המקור? יכול להיות. לא, אני אומר, זה רגע מביך במדרש. לא, אולי הכוונה היא שאובייקטיבית אין יכולת לשפוט. מה הכוונה אובייקטיבית? אלה הם בניי, אנו ישראל. תחשוב על הביטוי הזה. לא, יש פה אבל משפט, יש פה מאזניים. תחשוב. מבחינה אובייקטיבית, יכול לומר שהקריאה שלו היא לא פחות. לא, תחשוב בוויכוח היהודו-נוצרי, שבו זה נוצר, שיש את הקריאה אנו ישראל שברוח, ולפתע בא דרשן תנחומה, ואומר, הקדוש ברוך הוא לא יודע. לא, מי שטוען שאין בחירה, כאילו, אם אנו ישראל, זאת אומרת שכולם ישראל. לא, זה לא הוויכוח. הוויכוח שם, אנו ישראל, אנחנו הנוצרים ישראל. שכולם. זה לא, אתם יהודים כבר לא. אתם היהודים כבר לא. אם אתם לא. זה רק בסוף. לא, אבל אם הייתם שומעים... לא, אבל לא. זה לא ויכוח על בחירת ישראל פה. זה ויכוח על מי הוא נושא על גביו את הבשורה האלוהית. מי הוא הבן של אלוהים? זו השאלה. וכשהדרשן לא בא ובועט בהם מכל בא ואומר, מה פתאום? בוא ניכנס שנייה לדרשן שבעצם הוא עצמו נמצא בדילמה. הרי מה אנחנו שומעים פה? אם אלוקים לא נותן להם ביתה בישבן ואומר להם, נראה לכם שאתם בניי? אין שום קשר ביניכם לבין בניי, אני מזהה, אני רואה, אתה לא דומה לאף אחד מהילדים שלי, מצטער, אתה לא דומה לאף אחד מהילדים שלי. כן? אלא... אז בעצם מראה את המצוקה שנמצא בדרשן, שהוא לא בועט, שהאלוקים של הדרשן לא בועט, אלא הוא נצרך למסתורין. הוא נצרך לחותמת ולפתילים.
שזה המשנה. אולי זה קשור לזה שפעם ראשונה עונים לקדוש ברוך הוא. כי הוא תמיד קורא להם בניה. פעם ראשונה שמישהו אומר, אני ישראל. כאילו, ומי שאומר אני ישראל בפעם הראשונה זה לא יהודי, זה הגוי. זה אמירה, כי אתה אבינו, זה נאמר, טוב, זה שאלה איך המדרש קורא, כי אתה אבינו, המדרש קורא את זה, כי אתה אבינו שהם פונים ישירות לקדוש ברוך הוא. הם לא אומרים אנחנו ישראל. הבן לא צריך להגיד אנחנו ישראל. זה חלק זה הגרסה בתנחומה, התנחומה, הבן לא אומר אני הבן. אבל אני חושבת שאפשר להסתכל על המשנה בתור הדבר ששואל איך לשמח את אלוהים, מה אלוהים רוצה מאיתנו, אם מדברים כאילו על יחס של אב בן כזה, אז זה כן כאילו טקסט שלם שמתעסק במה הוא בדיוק רוצה אבא. במגילה, כן, לא מוזכר השם של הקדוש ברוך הוא במגילה. יש עוד טקסט חשוב מאוד שהוא כמעט לא נזכר בו, זה המשנה. עד כדי כך, גם הפסוקים לא מוזכרים. תחשבי, לא, אבל רק רגע, אבל אפילו תחשבו על המשנה הראשונה, ומתי קוראים לשמה בערבית, ואז בגמרא, כאילו, שואלים את השאלה שהיא בעצם הגמרא הראשונה. מה הגמרא הראשונה? מה המילים הראשונות? מה? תנאי חכאי, כאילו, רק רגע. את המשנה, זה תלונה, שם זה תלונה של האמוראים, כן, של הספורים. זה לא דומה למגילה. רק רגע, לא, זה לא דומה למגילה, נכון, אבל זאת תלונה של האמוראים על הטקסט המשנאי. מה הכוונה? מה זה תנאי חכאי? זה הרגע, את המשנה אמורה להיות החוליה המחברת. כפי שתפסו את עצמם מדרשי ההלכה. מדרשי ההלכה הם בעצם החוליה המחברת בין הפסוקים לדבר הזה שקוראים לו הלכה. הם ממלאים את החלל הזה של איך שבר פסוק בספר במדבר הופך להיות מצווה מרובדת עם כך וכך הלכות בתקופת התנאים או המוראים, תלוי מתי. תנא חכאי, כן, היכן התנא עומד? תביא לי למה לא הבאת לי את הפסוק? למה את המשנה משמיטה מעצמך את הפסוק? היה כל כך קשה לבוא ולהגיד אני על הפסוק? אולי עדיף לשבת זה, אתם ככה במסתרים. שלום עליכם. היה כל כך קשה? זה הרגע, כן, ואנחנו ניגע בזה, תנא חכאי, זה ההתמרדות של הטקסט התלמוד, זה ההתמרדות של המורה, למרות שזה לאו דווקא המוראים, אבל כנגד הטקסט המשנאי. איפה הפסוקים? איפה מדרשי ההלכה? אבל אני באמת שואל, האם יש פה חוצפה שזה המסתורים? ממתי קוראים לשמה בערבית? זה המסתורים? גם. זה חלק אבל מהתסמינים של בן. רק הבן הוא חצוף. אתה בעצם, נעשה פה קריאה על גבול האנכרוניסטית. אחר כך נחזור בנו ממנה, זאת אומרת, נעגן אותה אולי. עם מה הבן הולך לאנליזה? לא עם כן, נגיד אבא שלו היה סופר גדול. הוא לא בא עם הספרים של אבא שלו. הוא בא עם איך הוא חותך סלט, ועם איך הוא שוטף כלים, או עם איך הוא משאיר אחריו, או איך הוא מעיר אותו בבוקר ללכת לבית ספר. זאת אומרת, מה זה מסתורים לפתע? לפתע הדבר הזה, מה זה מסתורים? האנליזה, כלומר, העולם האנליטי, מאפשר לנו להבין לפתע מסתורים בצורה אחרת. והמסתורין הרבה פעמים, המסתורין האנליטי, יהיה הרבה פעמים נספח על גבי הדברים הכי לא מעוררי השראה שיש. על הדברים הכי, כן, בשריים. אפילו אני לא בלך לדיבור על אינטימיות רגע. אני יכול לומר את מה שאמרתי עכשיו בצורה של אינטימיות.
אבל אני רוצה לפני האינטימיות, ללכת לאמירה אנליטית. זאת אומרת, בין האב לבן יכול להיות אינטימיות, אבל יש משהו שזה לא אינטימי, הלא מודע, כן, העולם של הלא מודע זה לא עולם אינטימי. זה מה שנחקק. זה מה שנחקק כן, ברבדים הכי פונדמנטליים של האדם. והמי שחוקק זה הדמויות הכי לא אינטימיות, אלא רדיקליות בחיים שלו. יכול להיות שהוא גם יצליח ליצור עם הדמויות האלה אינטימיות. לא כל בית מצליח לייצר אינטימיות. לא כל בן ואב מצליחים לייצר אחד עם השני אינטימיות. אוקיי? אבל זה לא תלוי באינטימיות. אבל מה שאדם מביא איתו לאנליזה, זאת אומרת, המסתורין של האנליזה, הוא מתלבש על הדברים הכי לא מעוררי השראה שיש. בנאליים. הכי בנאליים, כן. הכי בנאליים. איך אתה שוטף כלים. המניח את הכד ברשות הרבים. זאת אומרת, אני עכשיו לא בא לומר בוא נעשה ניתוח פסיכואנליטי של הגמרא בבבות, או של המשנה הראשונה, אלא ההתכווננות של המסתורין האנליטי, כן, האדם שלמשל עובר חניכה אנליטית, מה שמעניין אותו במציאות יהיה אחרת לחלוטין, למשל, מאשר המשורר, או האומן, איש הבשורה. יעניין אותו דברים אחרים. את המסתורין הוא ימצא במרחבים אחרים. במובן הזה פסיכואנליטיקאי במובן מסוים לא יכול לכתוב שירה. כי השירה מציגה את עצמה כנשאית של בשורה. פסיכואנליטיקאי בראש ובראשונה הוא בירוקרט. שם לב לסעיפים הקטנים המשעממים של המציאות, של מי שעומד מולו. הרוטינות שלו, החזרתיות שלו, כן, הדרך האופיינית לו לעשות את הדברים המשעממים שלו. עכשיו, עוד נגיע גם מה זה אומר על המשנה? אז בואו נתחיל לפלס לנו את הדרך בכך יש פה אמירה, המאזניים שקולות. המאזניים שקולות זה רגע רוזנצוויגיאני. למה? אין כמעט טקסט יהודי שבא ואומר יש משהו לשמוע שם. אלוקים באמת מתלבט עכשיו עם עשיו, אולי. אין כמעט טקסטים כאלה. אין כמעט. מה? יש רק, אנחנו כל כך דפוקים, שהקדוש ברוך הוא משפיע את שפעו עכשיו על כך וכך. אבל האם יש טקסט יהודי? אנחנו מצאנו בהלכות משיח ברמב"ם. נכון? הלכות משיח ברמב"ם. הלכות משיח ברמב"ם, שהרמב"ם אומר רק רגע, יש שם בשורה. זאת אומרת, יש שם משהו לשמוע. הרגע שגם רוזנצוויג מתרגש מדפוס רומא, שאז היה דפוס רומא, עדיין לא היה גניזה הקהירי, דפוס רומא של הלכות מלכים, שמובא שם השמטה, שלמה הנוצרים והמוסלמים הקדימו, כי הם מביאים את המשיח לאיי הים הרחוקים, זאת אומרת שהם חלק בתהליך של הרעיון המשיחי. רוזנצוויג מתרגש. למה רוזנצוויג מתרגש? מדפוס רומא. שאצלו היו המאזניים מאוין. כי המאזניים מאוין. אצל רוזנצוויג. כי יש באמת מה לשמוע עם הנוצרי. מוסלמי לא, אבל יש מה לשמוע אצל הנוצרי. הנוצרי הוא אומר משהו. אין טקסט יהודי כמעט שאומר אלוקים מתלבט. הם אומרים אנו ישראל ואין לו מה לענות. אין לו מה לענות. ואז נשאל רק רגע מה, כן, כיהודים שלרגע לא חשבו בכלל שזאת הייתה אופציה עבור האב,
שלרגע המאזניים לא, היה באמת, המאזניים היה מעוין, היה רגע שבו המאזניים היה מעוין, שאולי, איזה נוצה אני אניח על הצד הזה וזה ייפול על הצד של ישראל. אז אנחנו צריכים לשאול, א', מה הדרשן, מה היהודי לפתע שמע בבשורה, כן, בבשורה הנוצרית, שגרמה לו להשליך את ההתלבטות על האל. ועוד זאת, שהיהודי בטוח בכך, שלא הוא זה שמתלבט. זאת אומרת, מי שמתלבט זה הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, מי שנמצא במצב של אי ידיעה, שאומר, כן, איני יודע. מי שאומר את זה הקדוש ברוך הוא. היהודי אין אף רגע שאומר, איני יודע, אולי אתם צודקים. עד כדי כך, כמו שראינו, שהיהודי בכלל לא קיים בתוך הדיון הזה. זה אומות העולם אומרים לישראל, לקדוש ברוך הוא. וגם אין ממד של בחירה. כאילו זה לא הקדוש ברוך הוא בחר בעם ישראל. הוא עשה איזה מעשה, כמו יהודה ותמר, הוא עשה איזה מעשה והוא אומר, מה לעשות, אלה הם בניי, כאילו אני לא יכול להצדיק, וגם זו אמירה, אלו הם בניי, בוא נראה מי טובים יותר, בוא נראה מעשיו של מי נעים יותר, תחשבו, בוא נראה מעשיו של מי צדיקים יותר, בוא נראה תורתו של מי, בוא נראה מי שהמסתורין שלי בידו, הוא בני. זה אמירה איומה ונוראה. אז מה הצד הפוזיטיבי שיש בנצרות? אנחנו לא נעשה פה עכשיו קריאה בבשורות, אבל דיברנו על זה רבות. יש פה כל מיני דרכים לקרוא את זה. אחת, במודוס של השיפוט. לנוצרים יש את הדרך שלהם לקרוא את הפסוקים. דיברת על אלגוריה. יש את הדרך שלהם לקרוא את הפסוקים. הם תרגמו את התורה ליוונית. ואני כיהודי יודע כמו שאני קורא את זה בצורה מופרכת, אז גם הם יכולים לקרוא את זה בצורה מופרכת. כן, הרי אני קורא בצורה שהיא לא אקדמית בעליל, והיא לא הפשט. אז למה לא אסור לקרוא בעצם שכל שירת האזינו זה שירה שמטרימה את כל הדרך של ישו, ולמה לא, כאילו, מה מבדיל את הקריאה שלי מהקריאה שלו? ואז אל מול השופט, כן, אלוקים פה הוא השופט, אין בעצם טענה שהקריאה שלי היא עדיפה. הקריאה שלי היא מדויקת יותר. הם קוראים בצורה אלגורית, ואני קורא... איך אני קורא? אלגוריה זה הלוואי, זאת אומרת, זה... רב יתרה. מה? רב יתרה. בוו יתרה. אז אני קורא, כן, כתרים ותגים כתרים ותגין אני קורא. זאת אומרת, רבי עקיבא עדיף על פאולוס? רבי עקיבא עדיף על פאולוס? לא, הוא לא עדיף על פאולוס. פאולוס קורא כמו שהוא קורא, ורבי עקיבא קורא, אני לא יכול, אין לי פה בעצם יכולת שיפוט. ואז אני פונה, בעצם הטענה של הקדוש ברוך הוא היא, למי יש את המסתורין שלי? ומי שיש את המסתורין שלי פשוט, הוא הזה שבא איתי במגע. הוא זה שהיה לי רגע שנתתי לו משהו. הוא הבן שלי. הוא הבן שלי. מי שיש לו את החותמת ואת הפתילים שלי. הוא הבן שלי. עכשיו, מהי החותמת והפתילים? דרכי המדרש, זאת אומרת. ואז איך אני יכול לקרוא את זה? אני יכול לקרוא את זה בקריאה אורתודוקסית. חרדית.
כל מה שחכמים מדברים במשנה ובמדרשים, הכל זה ממה שנתתי למשה רבנו בסיני, איך לקרוא. המשנה היא לא, עוד פעם, היא לא טקסט מסוים, אלא היא הייצוג של דרכי המדרש. יש את הדרך האלגורית, ויש את הדרך של מדרש הכתוב, י"ג מידות שהתורה נדרשת בהן. אני ככה לימדתי. אני לא לימדתי אלגוריה. בהר סיני לא לימדתי את משה רבנו אלגוריה. לא לימדתי אותו קריאה נוצרית של הכתובים, לקרוא אותם. לא לימדתי, לימדתי מדרש הכתוב. אבל אז אנחנו צריכים לשאול למה להשתמש במילה הכל כך טעונה הזאת עם מסתורים. למה להשתמש במילה הכל כך טעונה הזאת? מי שמסתורין שלי בידו. עכשיו, זו אמירה מטרידה מאוד. אז בואו נלך לנסות כן, אני מתקשה. מול הנוצרי, בעצם מה הנוצרי? בואו נשאל את עצמנו. מה הנוצרי שומע באמירה הזאת? מי שהמשנה בידו. מה הנוצרי שומע? שיש לו טקסט שלא תרגמו. מה? הנוצרי, אז את אומרת, יש פה טקסט בעל פה, לא יכולת לתרגם אותו, כן? זה ההוכחה. אבל מה זה עבור הנוצרי המשנה? הלכה. הלכה. או יותר, תגיד את זה, הלכה זה חוק. עכשיו, החוק הוא הדבר האחרון שאפשר להגיד עליו שהוא מסתורי. דווקא אהבו את המשנה, לא? הנוצרים? כן. כאילו, התלמוד זה מה ששיגע אותם. לא, גם המשנה, הם לא הכירו את ההבחנות האלה. זאת אומרת, הם חיים במרחב יהודי, שהמשנה היא בתוך התלמוד. המשנה כטקסט נפרד, זה היה קיים בתקופת הראשונים, אנחנו יודעים הרמב"ם, זה חריג. אין כמעט חיבורי פרשנות על המשנה. כל החיבורי פרשנות הם על התלמוד, ומתוך התלמוד הרמב"ם הוא אחד הטקסטים היחידים. ברטנורה זה רק... ברטנורה זה כבר צפת. זה מאוחר. זה חלק מהחידוש של צפת. שפתאום בצפת של הצפת המיסטית, הקבלית, לפתע יש פריחה למשנה. רבי יוסף קארו מתגלה לו נשמת המשנה, כאילו המשנה מתגלה לו. אבל זה חידוש, זה חלק ממה שאנחנו מנסים להבין פה, למה המשנה היא טקסט מסתורי. אז אנחנו נגועים ביוונות, כשאנחנו רואים משנה, אנחנו ישר רואים חוק. חוק לא יכול להיות דבר מסתורי. אז יש פה שני אמירות, יש את האמירה של האצבע בעין. הדבר שפאולוס הכי שונא באיגרות שלו, שהוא הכי מתאב. כן, הדבר שפאולוס הכי מתאב, זה את החוק. החוק ממית. החוק הוא הדבר הכי לא בר השראה. והדרך שבה פאולוס והנוצרות מכירה את ההלכה היהודית היא כנומוס, כחוק. לא הגיוני שאלוקים הוא נותן חוקים, זה פשוט לא הגיוני. עכשיו אנחנו יודעים את זה מאיתותינו אנו, דמויות כמו בובר, רוזנצווי, כאילו במוד, זאת אומרת, לא הגיוני שאלוקים הוא מחוקק. ולכן ההלכה היא אניגמה. מה השאלה, אחת השאלות שדיברנו על זה, היהודים ששווים, היהודים המתבוללים שרוצים לשוב אל היהדות, הדבר הכי בעייתי עבורם, זאת אומרת, מה הדבר שאין להם כלים להמשיג אותו? זה הלכה, דבר הזה שקוראים לו הלכה. זאת אומרת, מה מבדיל את היהדות מהעולם שהמתבוללים באים ממנו? הם למדו מדעי הדתות, והם למדו גתה ושופנאור, אין להם כלים, מה זה הדבר הזה שקוראים לו הלכה? זה, כן, אנחנו רואים בכל הדיון, בזמן של...
אז ההלכה, האם המשנה, אנחנו הלכנו לקצה של המשנה כנציגת המדרש הכתוב. או לא, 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 לא. אולי המשנה היא נציגת החוק. ודאי, אם אתה רוצה להביא מדרש הכתוב, היה מביא מחילתא. היה מביא, מחילתא, הוא לא היה טקסט קנוני. לא טקסט. אז המשנה היא טקסט, שמה הוא? טקסט הלכתי. טקסט חוקי, חוקתי. רק רגע. אז החוק, זה לא רק מדרש הכתוב, זה החוק. החוק הוא שניתן לנו, הוא לא, כן, הטקסט החוקתי. אבל אז יש לנו בעיה. כי אם המשנה היא הייתה אמורה להיות הטקסט החוקתי, איך היא הייתה אמורה להיות מנוסחת? כמו מה? כמו משנה תורה. זאת אומרת, איזה תרבות החוק, הטקסט, הקודקס של החוק, הוא קודקס שלא מאפשר חקיקה. כי הוא לא מציג לך מה החוק. הוא מביא לך דעות לגבי החוק. זאת אומרת, הטקסט, הוא היה צריך להיות משנה תורה. כמו שהרמב"ם עושה. במובן מסוים, הרמב"ם מסתכל על רבי יהודה הנשיא, ואומר, הוא הולך חצי דרך. הוא פתס את זה כמו שצריך. אז בעצם, המשנה היא לא הנציג של מדרש הכתוב. אבל היא גם לא הנציג של החוק, אלא היא הדרך הייחודית שבה החוק קיים אצל ישראל. ומהי הדרך הייחודית שבה החוק קיים אצל ישראל? מה? משנה, מה זה משנה? מה זה המשנה? מה זה? לימוד. החוק הוא מה שמייצר את הלימוד. החוק הוא מה שמייצר כל הזמן סביבו את הלימוד, את העיון בשמטה. הדבר האחרון שהעיון במשנה או בטקסט החוקי היהודי מייצר זה חוק. הוא מייצר עיון באניגמה של החוק, בזה שאני לא יודע מה החוק. המשנה לא מוסרת לי מה החוק, היא מייצרת לי את האניגמה שלו, שזה לא סוף פסוק שלו, כן, זה ואז המסתורין בעצם, אני אהיה זהיר, זה אותה עמידה, יש פה אימוץ של המבט של הגוי על היהודי, שהוא המבט למשל הגברי על הנשי, במובן הזה, במה הם מתעסקים? מה יש שם? מה כל כך חשוב? מה כל כך חשוב שם? מעיין בשמטה, הוא מעיין בשמטה. אז מה יכול להיות שם כל כך חשוב? מה יכול? תסביר לי, במה אתה עוסק? באיך השילוש הקדוש הוא אחד, ואיך אלוהים הוא גם שלוש. במה אתה עוסק? במה אתה עוסק? כן, כמו, כן, נהיה קצת גנריים, זאת אומרת, כיום בתרבות שלנו זה לא, אבל נגיד מבט גברי מול מבט נשי, כן, בתרבות, זה יכול להיות גם הפוך, כן, אבל הגבר שממתין לאשתו מחוץ לחנות בגדים, זאת אומרת, מה כל כך גורלי פה? מה יכול להיות כל כך גורלי? הרי הכל נראה אותו דבר, זה יכול להיות אותו דבר, מה כל כך גורלי? זה לא יכול להיות שזה מעסיק, זה לא יכול להיות שזה מעסיק כל כך. זה האימוץ שזה המסתורין במובן של האניגמטיות של העיסוק. זאת היא דרך אחת לקרוא את המסתורין. הכוונה היא, אני יודע, אומר היהודי לנוצרי, שאני מסתורי עבורך. אני יודע שאני מסתורי. אני יודע שאתה רואה אותי עוסק במשנה, עוסק בחוק שלי, אבל בצורה שאין לך יכולת לתקשר איתה. היא מאיימת עליך. אתה כל הזמן שואל מה רוצה היהודי, מה הוא רוצה, מה הוא רוצה. מה יש שם? זה צורה אחת
של להבין את המסתורין. היינו, זה לא מסתורי עבורי. אני יודע מה זה ללמוד. החוק עבורי הוא לימוד. זה החוק. החוק הוא לימוד. אבל עבורך הצורת קיום הזאת היא מסתורית. זה מדהים, כי ניסו להגן את החוקים, אבל עדיין ממשיכים לדבר על זה. זה לא הצליח. את יכולה לבוא בעצם לומר, שהייתי יכולה רק אבל בסדר, אבל בסוף יש הלכה יהודית, יש שולחן ערוך, יש משנה תורה, אבל הם לא מאפשרים את הקיבוע של הלימוד. זאת אומרת, הוא כל הזמן ממשיך. כי ביסוד של הכל עומדת המשנה. גם היוונים, הם קוראים ביוונית, ואז זה נגמר בהכל ממך לדרוש. כן. הוא הולך לדרוש. היוונים קוראים, והיהודי לומד. דורש, לומד, היהודי לומד. עכשיו, אולי בקשר לעוד רגע, אני זאת אמירה חמורה. אני באמת אומר לכולנו, שהמסתורין של האל זה המשנה, זה אמירה לא פשוטה. מה? אמת ראשונה של היהודי, לא? זה אמת הראשונה של היהודי, וזה אמת קשה. זה בנליזציה של הנשגב. זה היעדר הנשגב. זה לא בנאלי. זה מאוד לא בנאלי בעיניו של אלוקים. הצורה שבה אתה חותך את המלפפון היא כל מה שמעניין אותו. אני אומר, זה שזה המסתורין שלך, זה חסר לך. חסר לך מה שיש לנוצרי. אין לך תיאולוגיה. אין לך תיאולוגיה. אין לך מסתורין תיאולוגי. כי האלוקים שלך מעניין אותו, המסתורין של האלוקים שלך זה המניח את הכד ברשות הרבים. או אוקצי תאנים. אוקצין. יש משנת אוקצין. תחשבו על זה. זה מופרע לחלוטין. משנת אוקצין היא המסתורין שדנה באוקצין של הפירות. מתי זה מקבל תרומה ומתי זה מתחייב בתרומות ומעשרות, מתי זה לא מתחייב בתרומות ומעשרות. יש משנה, יש מסכת אוקצין. זה לבוא זה המסתורין. עכשיו, אני יכול להבין את זה עוד פעם כמסתורין של מה רוצה אישה. זאת אומרת, לא הגיוני שזה מה מה יש? לא הגיוני שזה משמען את אלוקים. וזה המועקה. המסתורין הוא מבט מועק. מול המסתורין יש מועקה. זה מסתורין במודוס של מועקה. זה לא עניין של, לא הגיוני, זה לא הגיוני. אתה מעיין בשמה, אתה פוחז, חצוף. במה אתה עוסק? ממלכות קמות, ממלכות נופלות, אתה שחוט, אתה רדוף, אתה בין הדת הבזויה והמושפלת, אתה לא רואה. אתה לא רואה את הבשורה, אתה לא רואה את הכנסייה הקדושה, את מלכות האלוהים בעולם הזה, אתה לא רואה. אז מה מסתורין בזה? זה כאילו... המסתורין זה המועק, בגבר שמביט באישה זה הפן השוביניסטי. חלק מהמטאבליזציה של הגבר זה לייצר שהמבט הוא לא יהיה מבט של בוז, אלא של הניגמה. אדם קשה לו להיות עם הניגמה, אז הגבר פונה לאלימות השוביניסטית, במובן הזה של בוז, אין שם כלום. אבל במהות של העניין הוא מאוים. הוא מאוים מזה, זה מאיים עליו. מאיים עליו, כי זה לא הגיוני, שזה מאיים, אין לו לוגיקה, הוא לא יכול להכניס לשם לוגיקה. איך מעריכים בכלל? איך מעריכים? איך נותנים ערך לדברים שם? זה המאוים. כשאתה מאוים, אז יש דרך אחת של הבוז, ויש דרך אחת של המסתורין. מה יש שם? אז הנוצרי הוא נעל
בין הבוז לבין המסתורין, הוא מאוים אבל. ואנחנו, היהודי עצמו כלפי מסכת וקצין, האם הוא חש שם מסתורין? הרגע, האם רבי תנחומה, שהוא אומר, זה שהמסתורין שלי בידו. מה? וקצין, גמרת וקצין, אז זה יכול להיות רק בהוא שבאמת מאמין שזה מה שאלוקים נתן. מה אלוקים אדירים, מה באמת זה מעניין אותו? זאת אומרת, אני לא חושב שעליהם את ה... אבל מי שהמסתורין בידו, הוא לא יכול להגיד מסתורין, זה בידו. אז עכשיו אתה נוגע בעוד עניין, שזה שהמסתורין בידו, כמו שאתה אומר, עבורו זה פשוט בידו. לכן התנחום מתעקש שאין פה דין וחשבון בין עם ישראל לאומות העולם, שהקדוש ברוך הוא מכריע ביניהם. כי עם ישראל כביכול, עוד פעם, לא היה יכול להגיד, מה זה מסתורין? מה מסתורי? אין פה שום דבר מסתורי. זה רק זה שמסתכל מבחוץ, זה שמסתכל מבחוץ, בא ואומר לאומות העולם, תקשיבו, המסתורין שלי נמצא אצלהם, מה לעשות? המסתורין שלי נמצא אצלהם, ואני אגיד לכם למה. כי אני יודע כמה אתם מועקים מהם. אני יודע כמה הקיום שלהם מעורר בכם אימה וחלחלה, ובוז. וכל הדברים שמעורר האניגמה של האחירות הזאת, האחירות היהודית. עבור היהודי, במודוס שאנחנו קוראים פה, זה לא מסתורי. אבל, היות ואנחנו יודעים שבצפת המשנה היא המסתורים, עבור אותם אנשים שהם אוחזים במשנה, שזה בידם, זה מכריח אותנו לקרוא עוד קצת. וגם הדרשן, שאומר זה המסתורים. אבל הם לא מייצרים סביב המשנה איזה משהו אזוטרי, כמו עזוב, כאילו, בסוף המשנה לא חורגת. נשמת המשנה, כאילו, המשנה מתגלה לרבי יוסף קארו. המשנה מתגלה לרבי יוסף קארו. אתה צודק, הם לא עכשיו קוראים קריאות לוריאניות במשנה. אבל זה גם יבוא כתוצאה מזה. זה יבוא, אבל זה יבוא לזה, אבל זה יבוא להכל. זאת אומרת, מהרגע שאתה עושה קריאות לוריאניות, אז זה לא מיוחד למשנה. מה יש למשנה שהיא חלק מהתקומה, היא חלק מהתקומה של עם ישראל, המשנה. כן, אז יש... אמנון רז קרקוצקין הוציא ספר לפני איזה שנתיים, משהו כזה, אז תודעת משנה, תודעת מקרא. זאת אומרת שהוא מבחינה היסטורית מתחכה אחר הפריחה של המשנה כתודעה קונטרה למקרא. ציונות היא כביכול תודעת מקרא, צפת היא תודעת משנה, זה המתח בין ירושלים, גם ירושלים בצפת. אז המשנה היא לא גלותית, היא בתוך ארץ ישראל, היא לא, כן, השיבה, גם טקסט ארץ ישראלי, הטקסט הכי ארץ ישראלי שיש. התנאים הם ארץ ישראליים, היא טקסט שנערך בארץ. כל העניין של פריחת קברות התנאים שמתרחשת בצפת, בעקבות, זה להפך, היא טקסט ילידי. המשנה מול התורה, התורה היא לא טקסט ילידי, התורה הרי ניתנת בהפוך על הפוך, אבל המשנה היא טקסט ילידי. שם אפשר לנסות לחשוב את זה. בהקשר הזה, אז אנחנו לא עוסקים באניגמה, כן, במאוימות, על ביתיות שמעורר הקיום היהודי אצל הנוצרי. אנחנו עוסקים בעצם באיזה משהו שיש ליהודי שהוא יודע אותו, והנוצרי לא.
זאת אומרת, היהודי לא מצפה שהנוצרי יתייחס למשנה כמסתורין. אני יודע שהיא מסתורית. אני יודע שהיא המסתורין של הקדוש ברוך הוא. כמו שהנוצרי חווה כשהוא נכנס לכנסייה ומצטלב ואוכל מלחם הקודש ושומע את המיסה ורואה את התבילה, את אותם רגעים שיש בו את המגע עם המסתורין הדתי. כך יש ליהודי עם המשנה. אני לא יכול לומר את זה, אבל אני לא יכול לומר את זה כי אני נוצרי בהקשר הזה, אבל רבי יוסף קארו וצפת כאילו אומרים לי רק רגע, יש משהו, והדרשן בתנחומה... אבל אם כבר זה קיים ליהודי, זה קיים מול הגמרא. אם אתה רוצה... אז אני רק רגע, אתה עכשיו עומל. אני אומר, אני לא מבין משהו במשנה והייתי יכול להסתפק בקריאה, כן, מה רוצה יהודי, מה רוצה אישה, הייתי יכול להסתפק בקריאה הזאת, אילולא היה לי את רבי יוסף קארו. שלפתע, לא, במובן הזה שאומר, לא, רבי יוסף קארו... זה לא טרמינולוגיה של יהודי, זה איזוטריקה. לא, אבל אז המסתורין של המשנה, פתאום אני אומר, לא, יש מסתורין עבור המשנה גם עבור היהודי. ואז אני צריך לפענח אותה, וזה קשה לי יותר. קשה לי יותר. בסדר, אתה מבין את הקושי? קשה לי יותר. אני מאוד מבין את המסתורין של המשנה ביחס לנוצרי. בזה נעצור. אבל זה נט כמו אנליזה, זה לא שבאמת מוצאים איזה פיוטיות, זה פשוט נותנים נפח לדברים, מתעסקים בזה, להשים את זה, זה כאילו זה מה שבאמת, כאילו קוראים באנליזה, כי בסוף, זה לא ש... אבל באופן הזה זה מסתורין, אבל כאילו, זה גם מתעסק בתמודה וכל זה, אבל באופן להשקע ובלי למצוא את כל המשמעויות, זה לא מלא משמעות. אני אומר, כשאנחנו משתמשים, אני אחזור ואני לא רוצה לנסות לענות. כשהדרשן בוחר להשתמש במילה היוונית, הוא יודע שזו מילה יוונית. מסתורין, שזאת היא מילה, האם הוא ידע שגם במסורת הנוצרית, זה המילה שמשתמשים בה כסקרמנט, זה היוונית שהתרימה את הלטינית, ששם זה סקרמנט? לא יודע. יכול להיות מאוד שכן. שהמילה מסתורין זה הסקרמנט הקדוש. הוא אמור להתכתב גם עם אז אני יכול להבין אותו כאצבע בעין. זאת אומרת, ההרגשים האלה, כן, הפנטזמטיות, הקיום הפנטזמטי הזה, מלא ממסתורין הזה, הוא לא מעניין אותי. אני לא אוהב את זה. כמו שאנחנו תמיד אומרים, לחז"ל יש פריחה באור כשמגיעים לרגעים הקדשים, שמקומות במציאות שיש בהם גודש, עודפות, הם מתחילים לזוז בחוסר נוחות. וראינו את זה יפה מאוד באיך הם דואגים לפוצץ בלונים תיאולוגיים בכל מיני דיונים, בין אם זה על קידוש השם, הטהרה ביום הכיפורים. לפני כמה זמן פגשנו עוד עברנו, מה זה? קידוש השם, מדרשים סביב המדרשים סביב... תפילה. הלך הורגנו כל היום. כן, גם שם, זאת אומרת, וזה תמיד יבוא בסיום פרק, בסיום מקטע, כן? החכם התלמודי הוא מרגיש לא נעים כשמתחילים לשיר הלל בצורה שבאמת גורמת לו לאור ברווז. אז הוא ישר יבלע את המילים, וכן, הוא מרגיש לא נעים עם הפנטזמטיות של טקסטים דתיים, של רגעים בקיום הדתי. אבל זה תמיד חוזר. מה?
הפנטזמה. בידו והארוס. בסדר, והם תמיד, והם שוב ושוב מנפצים את הבלון, ולכן הם מסתובבים עם מחט. כמו שרבי יוחנן היה מסתובב עם העצם של הבן שלו, ואז יש את הדיון איך הוא מסתובב עם עצם, לא משנה, עצם זה שהוא מסתובב עם עצם, כן? עצם זה שהוא מסתובב עם עצם, כדי, אז זה, החכמים התלמודים מסתובבים עם מחט. אחד הסטנדאפיסטים קורא לזה המבאס הקלאסי. אז נו, כן, אז אני חושב שהוא לא, החכם התלמידי הוא לא המבאס הקלאסי, הוא באמת מרגיש לא נוח, כשהטונים מתחילים להגיע לקראת הקרשנדו, שכן, הוא לא יכול לשמוע את הסימפוניה התשיעית של בטהובן. כאילו זה... לא, הוא יסיים את זה, הוא יזייף שם, הוא יזייף בכוונה. אתם מכירים את הסימפוניה התשיעית של בטהובן? זה אחד מהרגעים הגדולים בקיום האנושי, זאת אומרת, הסימפוניה התשיעית, נכון? מוטי. זה ההרדעה. כן, לכבודו של אדם, זה היה לנפוליאון, ואחרי שנפוליאון הכתיר את עצמו לקיסר, הוא לזכרו של אדם גדול. זה היה לכבודו של אדם גדול, ואחרי שהוא הכתיר את עצמו, מחק וכתב לזכרו של אדם גדול. אבל היהודי לא יכול לשמוע סימפוניה התשיעית, הוא לא יכול. אז אם נהיה לארג'ים עם היהודי, הוא יעשה מוזיקה מודרנית, זה כן הטונלית, אם אנחנו נהיה לארג'ים, גם את זה הוא לא יכול לעשות, זה לא מעניין אותו. אבל מה קורה, באמת, מה אתה מאבד כשאתה לא יכול לשמוע סימפוניה התשיעית? אתה מאבד הרבה. או שאתה לא יכול לשמוע את הרקבים, כן, איך אומרים זה? רקבים. כן, של מאלר. מה קורה? מה? יהודי, אוקיי. כן, הוא יהודי, אבל מה קורה כשאתה לא יכול לשמוע את זה? מה קורה? כשאתה לא יכול, כשהמוות הוא מכניס אותך לתודעה כותרת, וזה, ואתה שומע את זה וישר השערות, אז אני יכול, כן, או שליהודי גם כן יש מסתורין. גם כן יש לו מסתורין. רגע, אבל כל הטקסט הזה עכשיו שקראנו לו בהפוך, הוא דווקא כן מבקש ממנו למצוא את המסתורין? לא, אני אומר, אני יכול לקרוא אותו כך, אני אומר, הרבי יוסף קארו, כן, צפת של הארי ורבי יוסף קארו, מחייבים אותי להשעות רגע את הקריאה האמביוולנטית כלפי הנוצרי, שכאילו, ולהגיד לו אולי מה כן לנסות למלל, מהו המסתורין של המשנה. אבל זה אולי אחרי פורים, בעזרת השם, מי שרוצה בליל פורים ב9:30 מתחיל ליל פורים של פרזים, זאת אומרת מוצאי שבת, שאצלנו סעודה, כך וכך שנים, סעודה תוך לימוד, מי שרוצה יכול לבוא, מי שלא רוצה גם כן יכול לא לבוא. אולי שמה נגיע להשגות לגבי המשנה. מה הסיפור? למה הקדוש ברוך הוא לא יודע? אני אומר, אני חושב שזה אחד הרגעים היחידאיים בטקסטים האלה שלפתע הדרשן אומר, יש פה טיעון, יש פה באמת ויכוח. זה רגע שהיהודי לא מסוגל לעשות אותו. יש פה באמת ויכוח, והוויכוח הוא אמיתי. והקדוש ברוך הוא לא יודע. ובסוף הוא נדרש לחותמת ולפתילים, כאילו לדבר הזה שנתן, כן? זה רגע באמת חריג, לכן זה מדרש חריג. למרות שהוא לא משווה עד הסוף, הוא אומר, אנו עם ישראל, אנו עם בניו של מקום, וישראל אומרים, אנו עם בניו של מקום. כאילו יש... ישראל לא צריכים להגיד אנו ישראל. אם זה באמת, אבל רגע מחר. אנו בניו, מה אתם אומרים אנו בניו? מה שאני אומר, זה רגע חריג במדרש, שלפתע יש פה טיעון. הנבחרות זה המסכת אוקצין. הנבחרות זה מי שיש לו את מסכת אוקצין ביד, הוא ההוכחה, מי שיש לו מסכת אוקצין, אני יכול להגיד, מי שיש לו מסכת אוקצין ביד, מי שמסוגל לשאת את מסכת אוקצין, מי שמסוגל לסבול את מסכת אוקצין, כנראה הוא הבן שלי. לסבול מילא, לייצר.
היה, יוצר... לנוצרים מפריע זה שכזה, אבל איפה זה כתוב? ודאי. איפה זה כתוב בפסוקים? ודאי, תורה שבעל... זה כבר קשור להבחנה שלא עשינו, נעשה בין להיות יכול לקרוא ללדעת לקרוא. הנוצרי יכול לקרוא, הוא מתרגם ליוונית, הוא יכול לקרוא, אבל הוא לא יודע לקרוא. היהודי יודע לקרוא, היהודי יודע להפיק זה העולם של המדרש. העולם של המדרש זה על לדעת לקרוא, בניגוד לאלגוריה. זה על הדעת, זה לפתע, לכן גם במסורת הנוצרית, תמיד אתה חייב יהודי שיתווך בינך לבין הטקסט הקדוש. העבריסטים, כן. אני קורא עברית. והם היו לרוב משומדים, אבל אני צריך את היהודי, לכן בסוף אפשרו את כתיבת הגמרא. לפעמים שרפו אותה, אבל אפשרו את כתיבת הגמרא, אפשרו את רש"י, אפשרו את זה, למה? כי אני חייב את היהודי, רק לא באמת יש את המגע עם העודפות של הפסוקים, עם הפסוקים ככוח מייצר, ככוח שפרה ורבה. וגם עם מה שלא מתרגמים, גם כי הוא לא הליבה. אז זה העניין, שמה שיש לנוצרי זה את התרגום, זה את היכולת לקרוא. אני יכול לקרוא בראשית ברא אלוהים, אני יכול לקרוא. אבל אני לא יודע לקרוא, יש את הביטוי הזה לדעת לקרוא. הנוצרי לא יודע לקרוא. זה מדרש אחרי כתיבת המשנה, נכון? ודאי. אז אולי זה גם ביקורת סמויה לכתיבת המשנה, כאילו שהיא כבר ברת תרגום, שכאילו הם מסרו את הכלים לגוי שיכול לקרוא עכשיו אני ישראל. לא, אבל לא מסרו. המשנה לא נכתבה עד ימי הגאונים. למרות שזה הטקסט, התנחומה הוא מאיזה תקופה היא, אם הוא לפני הגאונים או אחרי הגאונים, יש ויכוח. לא זה העניין. הדיון פה הוא לא על כתיבת המשנה. זאת אומרת, זה לא חלק, אני חושב שלהפך פה. יש טקסט שהוא לא כתוב. כנראה גם לאורך השנים, בעיה, למה הוא לא כתוב? יש דיונים בתוך למה הוא לא כתוב. ופה הטקסט שמקבל למה הוא לא כתוב, למה הטקסט הוא לא... והמשנה תמשיך גם אחרי תקופת הגאונים שהמשנה נכתבה, היא עדיין תהיה הטקסט שלא נכתב. כלומר, גם אם זה מדרש מאוחר, אחרי כתיבת המשנה, המסמן של משנה זה דברים שבעל פה יהיה אתה רשאי לאומרם בכתב. זה ההקשר של שאר המדרשים שפה. אולי המשנה פה מציינת את... המשנה היא המסתורין, בגלל שהנוצרי לא מבין איך הגעת מהפסוק אל המשנה. זה עוד... המדרש הוא... המדרש הוא... אבל הבעיה היא... הוא לא מילים. בסדר. הוא משהו שבלתי ניתן, אי אפשר לומר מה זה מדרש. זה משהו שיהודי עושה. מה שיש לנו זה מקור. מקרא, איך הגעת מ-A ל-B, כל פעם זה קוונטים, זה לא, אי אפשר לדבר איך. הפער בין מילות הפסוקים לדיני המשנה, יש שם פער. כן, ולכן זה הכל ממך לדרוש. איך? כאילו, איך זה נוצר? כאילו, נוצרי יש מתודה, יש אלגוריה, יש פילון, כאילו... כן, לא. יש דרשנות, מה זה דרשנות? אני אומר, זה אחת, אנחנו רואים, זה השאלה הראשונה של הגמרא. תנא הרחקאי. לא, אני אומר, במובן הזה אולי לכן משנה ולא גמרא. נכון, היא מנסה למלל את החלל. הגמרא ממללת את החלל, הגמרא אוהבת מדרש. היא כל הזמן שואלת מה הפסוק. ואז במובן הזה, השאלה הראשונה של הגמרא היא בעצם השאלה של הנוצרי. תנא הרחקאי, איך אתה הגעת מהפסוק למשנה? זה לא מופיע. בין השאר, המשנה עושה את זה, על ידי זה שהיא מנפה את הפסוקים, בעקשנות, ממנה. כן, יכול להיות שפה הבעיה היא, ואז מה זה אומר שהיהודי, מה, היהודי כן יודע? היהודי יודע את החיבור בין הפסוקים למשנה? כן, האם זה המסתורין שם? עובדה שהוא עושה את זה. מה זה נקרא שיש לו? דבר שאתה עושה אותו כל הזמן, אתה מייצר כל הזמן הלכות, אבל איך אתה עושה את זה? או שהוא לא צריך, או שהבעיה היא שהוא לא צריך את החיבור, הוא מחזיק את המשנה, הוא לא צריך. לא, אבל כל הזמן, כל החיים שלו, כמו שאתה אומר, הוא עוסק בשמורות ומייצר עוד ועוד ועוד. אבל הוא לא צריך לייצר סינתזה בין המשנה לפסוקים. אז זה השאלה, לא. רגע, אני קרא את הסוגיה. לא לפסוקים, הוא כבר לא לפסוקים, אבל הוא הרוב, כמו שהוא אמר, לשמועה של החכם, הוא כבר ייצר... בסדר, לא, השמועה, אבל זה לא ש... אולי הכשל של הנוצרי שאומר, רגע, איך אנחנו מגיעים איך אנחנו מגיעים מה-13 מידות מויקרא למשנת מזבחים? והייתי אומר, בסדר.
יש מישהו שעושה את זה, אני לא מחויב לדעת בדיוק איך זה... אני אומר, אז היהודי לא מחויב, נכון, למרות שיש... לא שהוא מחויב. זה לא מעניין אותו. זה לא מטריד אותו. זה לא מעניין אותו. עכשיו, גם פה, השאלה היא, האם המסתורין זה לא מטריד אותך? או שהמסתורין הוא איך אתה עושה את זה? אני אומר, יש פה משהו שאנחנו צריכים לפענח אותו. או שעוד פעם, המסתורין, וזה מה שרבי יוסף קארו מעמיד בפנינו. המסתורין, זה הבן שלי שנייה, אז אני... כן, יהודה שימל? בסדר, חמוד, מה שלומך? כן. נו, ואתה לא... אני חוזר, אני יוצא שנייה החוצה ואני מתקשר לך. טוב יפה שלי? ביי. טוב, אנחנו נעבוד פה. זה הבן האמיתי שלי, מי שהמשנה בידו. הוא לא עכשיו בא לשאול אותי על פילון, והוא גם לא בא לשאול אותי על...